שלום לכם. האורח שלי היום הוא מועמד ראוי ואולי אפילו יותר מראוי לפרס ישראל על מפעל חיים. כן, הוא כבר קיבל פרס אמי ופרס אקום, והוא תרם מעל 1,200 לחנים לשירים שהם חלק חשוב בפרס הקול הישראלי. רבים מהם הוא גם איבד והפיק. שלום לקובי אושרת. שלום שי, מה שלומך? שלומי נפלא, איך אתה חש בימים אלה? אני בריאותי במצב נהדר, תודה לאל. יופי. אני עברתי כמעט 3 חודשים השתלת כליה, והיא נקלטה בהצלחה, והכל בסדר. יופי, יופי. מבחינה, מה שרוגע אותי עכשיו זה הבטלה. אני מקווה שזה יחזק במהירות. כן, כל עולם התרבות נכנס לאיזה פריז, שבעיניי, בחלקו הוא מיותר, אפשר גם לקיים זהירות מקורונה וגם לקיים תרבות, גם אם באופן חלקי. ואנשים כמוך הם אבן דרך חשובה בעולם התרבות הישראלי, וחבל שאנחנו לא יכולים ליהנות מהתרבות הזו. הזכרתי למעלה מ-1,200 לחנים, ועיבוד, והפקה מוזיקלית, וכל זה בלי שרכשת השכלה מוזיקלית פורמלית. בכלל נדמה שיד הגורל היא מרכיב די חשוב בקריירה שלך. החל מ... סליחה? למה אתה מתקבל? החל מזה שאתה מגיע לבחינות ללהקת פיקוד צפון די במקרה, כי חברים הזמינו אותך. ואתה בורח במהלך הבחינות כי טופול התעלל בך, ובטוח שלא התקבלת. וכל הקריירה שלך מתגלגלת ככה עם הרבה כישרון ועם הרבה מזל גם. אני מודה שהייתי מאוד בר מזל, לאורך כל הדרך. אני חושב שברי המזל זה אנחנו, שירווחנו את היצירה שלך. ואחר כך אתה בעצם, גם בהללויה למשל, יד הגורל שיחקה תפקיד כמעט עד כדי ייאוש נדמה לי, לא? לא, כי בסופו של דבר התוצאה הייתה מצוינת. אין ספק שהייתה שם יד השבחה עליונה, ועד היום החבר'ה של חביבי מצטערים על ההחלטה הנמהרת שלהם, לא לשיר את השיר הזה, כי זה שיר שבונה קריירה. כן, למי שלא יודע, כל עובר חביבי יועדה מלכתחילה לשיר את השיר על ידך, וכשהשיר סוף סוף, אחרי כמה פעמים שהוא לא התקבל, התקבל לקדם וזכה. פעם אחת הוא לא התקבל. פעם אחת הוא לא התקבל. אז שלומית אהרון אמרה שהיא לא נוסעת לאירוויזיון. שהיא לא מה? שהיא לא תשיר את השיר. היא, כן. הרבה שנים היא לא דיברה איתי על הנושא. לפני איזה שנתיים נפגשנו במקרה, ואמרתי לה, תשמעי, לדעתי את חייבת לי תשובה. היא אמרה שהייתה תקופה אחרת, והיא יודעת שהיא עשתה טעות היום, שהיא עשתה אז טעות, אבל אנחנו כבר הלכנו הלאה. ואז אתם ככה, 2 דקות לפני הקדם, יש לך את גלי אתרי המוכשרת, אבל אין לך הרכב בנים, ויש לך עיבוד ללהקה עם בנים. כן, אז אספתי אותם אחד-אחד תואמי חביבי, והקמנו את הלהקה, והדבר הראשון של הלהקה הזאת עשתה, זה לזכות באירוויזיון. וגם באירוויזיון, קודם כל הספרדים, ואנחנו היינו כתף אל כתף ככה, כמעט עד סוף הדרך, אבל לפני שבעצם, סליחה? עד סוף הדרך, ממש עד השלב האחרון, רק בסוף שהספרדים בעצמם נתנו את הנקודות, הם היו אחרונים להצביע, הם נתנו לנו במו ידם את המקום הראשון. אנשים טובים הספרדים. רק שלפני האירוויזיון קוראים לך בתור המעבד של השיר, ואומרים, חביבי, השיר קצת ארוך, לא? כן, 3 ימים לפני התחרות, כל המפיקים של כל המשלחות, סימנו לעצמם את המתחרים הכי גדולים, וכל אחד כמובן מנסה להפיל אותם. והנציג השוויצרי התלונן לוועדה של האירוויזיון, שהשיר שלנו יותר ארוך מ3 דקות, ונקראתי לפרנק נף, המיתולוגי, והוא אמר לי שאם אני לא אקצר את השיר, אז הוא יוצא מהתחרות. ואחרי זה עשיתי, זה היה לי קשה מאוד, 3 ימים לשנות את הפרטיטורה, ושיניתי אותה, בסופו של דבר זה קרה. אם הזכרנו את הללויה, שאני לא יודע אם זה השיר מכל היצירות שלך שאתה הכי אוהב או לא,
אבל הוא בהחלט הבולט בהם מבצלחה, מבחינת הצלחה מסחרית. נדמה לי ששמעתי שהזכרת פעם שמעל 400 ביצועים שונים בעולם יש לו. כן, חוץ מהביצוע של חלב ודבש, שנמכר ב-3.2 מיליון עותקים אחרי האירוויזיון, לאורך השנים נוצרו, אני חושב שזה השיר הישראלי הכי מכוסה בהיסטוריה שלנו, כמעט בכל שפה, בכל דרך אפשרית ומוקלט. ובמשך שנים אתה זונח את השירה לטובת הפקה, עיבוד וכמובן לחן. בשנים האחרונות העלית שני מופעים, אחד עם דוד קריבושי, קובי ודוד, והשני שבעצם רץ עד הקורונה, הללויה לעולם. כן, זה קודם כל הראשון. הראשון, אוקיי. דוד זאת הרפתקה שהתחלנו היינו אמורים להמשיך אותה ולעשות טור בכל הארץ, וכמו כל כמו כולנו נעצרנו. כן, אני החלטתי לפני בערך 3 שנים לנסות ולבדוק אם אני חוזר לבמה, אם אני נהנה מזה, ואם הקהל נהנה מזה. לכן אני בא והמופע שלי הוא כולו מנקודת מבטו של יוצר. אמנם אני שר ומספר, אבל העניין הוא שאני בא מתוך נקודת מבט של היוצר, מספרת אחרי הקלעים של היצירה כל מיני סיפורים ואנקדוטות יפים, והסתבר לי שהקהל מכיר את כל השירים בעל פה. כולם נכס צאן ברזל. רק אולי ידע שאני כתבתי אותם. אני מכיר אותם קורס קצר וזריז של אהבה אם ידעו. כל מה שרצית לדעת על קובי אושרת ולא יעשת לשאול. עבדת במהלך השנים גם עם מיטב האומנים, גלי עטר הזכרנו ועוזי פוקס והדודאים שהיו מושא הערצה שלך, והפרברים ושניהם ביחד, והגשש החיוור ומי לא. וחמש פעמים היית באירוויזיון בעצם, לא פעם אחת. נכון. יש סיכוי. חוץ מהמנצח האירי, שהוא חתם קבע על זה, לא משנה אם הוא כתב את השיר או לא, אצלנו בארץ, רק מי שכותב את השיר ויכול לנצח, נוסע כמנצח. אז ככה שזה אף פעם לא יוצא לאותו אדם לנסוע פעמיים, אלא אם הוא כתב את כל השירים. אני לא כתבתי את כל השירים, אבל חלקם כתבתי, וחלקם התבקשתי להפיק, וכמובן לנצח עליהם, וזו הייתה חוויה גדולה מאוד. ויש סיכוי שנראה אותך עוד פעם באירוויזיון? שיר שלך. אני לא, שיר שלי יש, תראה, אני רוצה להגיד, never say never, אבל האירוויזיון שינה את פניו לחלוטין, אין צורך יותר לא בתזמורת ולא במנצח, ואפילו חלק מהשירה הוא לא חי. אז ככה שהפונקציה שלי היא מיותרת לחלוטין שם, אבל יש מצב שאולי באיזושהי אינסטלציה, אם יהיה לי אומן שאני אחשוב שהוא יכול לעשות את זה, אני לא אומר לא. בעיקרון אני סיימתי את דרכי באירוויזיון, אבל אי אפשר לדעת. את נטע ברזילי אתה מאוד מעריך, אני יודע. כן, אני חושב שהיא פיסוס גדול מאוד. אין לי ספק שאין לה ברירה, כי היא הולכת עם מה שהשוק מבקש ודורש, כל התעשייה הזאת של השירי, אני לא יודע איך לקרוא להם. וזה חבל מאוד, כי היא אומן שהייתה יכולה להיות אומן גדול של קונצרטים, אם הייתה מוכרת לעצמה בפרטואר, ומתעקשת לעשות דברים איכותיים, ולא דברים שצריכים לענות על הצורך המיידי של כל הרייטינגים והפייסבוקים והיוטיובים ולמיניהם. כן, זה נהיה חלק מכל התעשייה הזאת, וכמה קציות יש לי ביוטיוב וכן הלאה. זה קצת חבל, כי כשאתה כותב, אז בעבר, אני לא יודע אם כולנו יודעים, אבל כתבת גם שירי ילדים. הלחנת גם שירי ילדים. ונדמה לי, תקן אותי אם אני טועה, שגם כשהלחנת שירים לילדים, לא הפכת את המלודיה לילדותית בשבילהם, אלא התייחסת לזה. אני מאמין שילדים הם אנשים בעלי טעם והבנה, ואתה רק צריך, ואסור לך להתיילד להם, כי אתה מזלזל בהם. הדבר היחידי שקשור לעולמם זה הנושאים של הטקסטים שהם מדברים מעולמם של הילדים. נכון. על המנגינות והלחנים, אני תמיד כתבתי להם בדיוק כמו שאני כותב למבוגרים, וראה איזה פלא, זה הצליח. כן,
כן, כנראה שלא פלא. אגב, את אחד השירים, או שניים בעצם, השירים שהלחנת, כתבה גברת נחמדה בשם לאה לופנפלד, שזכיתי להיות תלמיד שלה בחטיבת הביניים. היא גם הייתה מורה למתמטיקה. ובעצם, היום הכל אינסטנט, גם תעשיית המוזיקה לילדים, מעכשיו לעכשיו, הכל יוטיוב וכן הלאה, לא מעט תוכניות יש, או יש כמה וכמה תוכניות שאנחנו צופים בהן כבר שנים על המסך, שהן מעין ריאליטי מוזיקלי, הם הוציאו תוצרים לא רעים, נטע ברזילי אחת מהם, אבל אתה רואה את עצמך שופט או מעורב בתוכנית כזאת? מה דעתך בכלל על הז'אנר הזה? תראה, בהתחשב בזה שאין שום תוכניות מוזיקה בטלוויזיה חוץ מהתוכניות ריאליטי, אז הסך הכל הוא חיובי, כי אחרת איך היינו מגלים את נטע ברזילי למשל, ועוד הרבה זמרים טובים, להקת שלווה למשל, ששם כתבתי להם שיר חדש. כמה נראה, כן. ואחד הזמרים... סליחה? אתה לא יודע על זה שכתבתי להם שיר חדש לשלווה? אני לא יודע. פלייליסט של גלגלס, לא צחוק. פלייליסט של גלגלס בימים כאלה זה באמת לא צחוק, אבל זה אולי נשאיר לדיון אחר, כי קוראים שם דברים בעייתיים. בכלל אני חושב שאומנים ותיקים לא זוכים למספיק חשיפה ולא מספיק, צריך ליצור איזשהו ז'אנר, כי יש, היצירות של אומנים ותיקים הם בעצם נכס צאן ברזל של החברה הישראלית, לא רק של המוזיקה הישראלית, ויש קהל לזה, ואני חושב שאנשים צמאים לזה, וצריך למצוא את האפיק הנכון כדי לחבר ביניהם, כי יש לו מעט אנשים מוכשרים. יש לו מעט אנשים מוכשרים, גם כותבים וגם מבצעים. כן, אתה צודק, מה לעשות, אבל האווירה בארץ עכשיו, הדבר היחידי שלא נפתח מחדש עד עכשיו, אולי זה מהתיירות, עולם התרבות מחוסל למעשה. כשיפתח עוד פעם, הוא לא יהיה אותו הדבר לעולם. כי הרבה אנשים יעזבו את המקצוע, ויצטרכו להחזיק מעמד, וזה חבל מאוד, כי העולם התרבות מורכב מהמון אנשים שעובדים בו, בין אלה שיוצרים לבין אלה שמספקים את כל שירותי הבאת היצירה אל הבמה או אל הרדיו. אולפנים וסאונד ותאורה וכן הלאה. זה חבל מאוד, כי אנחנו מאבדים פה... אני לא אמרתי את זה, אמר את זה איש חכם ממני, אדם ש... איש, ארץ שלו, מדינה שלא לא מכבדת את התרבות שלה, יש לה סוף די ברור. תשמע, יש אגדה יפנית מוכרת על העיקר העני, שיום אחד חזר הביתה עם חצי כיכר לחם ופרח, שאלו אותו מה זה, אז הוא אומר, מצאתי מטבע ואת זה קניתי. אמרו לו, אז למה לא קנית כיכר לחם? זאת אומרת, הלחם קניתי שיהיה לנו ממה לחיות, את הפרח שיהיה לנו עבור מה לחיות, וזוהי בדיוק תרבות. ואחד האומנים שלא היה בריאליטי, אלא בנה את עצמו, הרבה בעזרתך גם, זה עוזי פוקס. אז בואו נקבל טעימה ליצירה משותפת שלכם. טל מייגון כתבה את המילים, ואתה את הלחן, ילדונת. שם את עוזי פוקס הוא בחור מוכר ומוכשר, והוא בכל זאת שר. כן. הסיפור של ילדונת הוא סיפור טרגי כשטל מייגון כותבת אותו, נכון? למה?
רומן שרון, זה שיר שנכתב לחברה של רומן שרון, שנהרג בסיני. באמת, לא ידעתי את זה. כן. אתה ספר לי דבר שלא ידעתי. את זה תשאל את עוזי, הוא יספר. מי? החברה של רומן שרון היא הילדונת בשיר. זה אתה יודע for a fact? זה אני יודע דרך עוזי פוקס, כן. אבל שאלת את תלמה? תלמה צריך לשאול. אז אנחנו נעלה את תלמה לרעיון במיוחד ונשאל אותה. עם תלמה כתבת גם שיר נוסף שעוזי פוקס ביצע, וגם הוא אבן דרך בקריירה שלו. אין לך מה לדאוג, תאות תחתונים וגופיות כמו שמכירים אותו. יש שם עוד שיר שנקרא כן כן לא אז לא, שגבו אל העיר גדול. נכון. תלמה כתבתי בכלל הרבה מאוד. עבדתם הרבה ביחד. כן? כל הסדרה שחשבו ועשינו ביחד. גם תן לך מה לדאוג, יש לו סיפור במלחמת יום הכיפורים, נכון? הוא מתחיל מגלויה. כן. גלויה של החייל והחזית שבמקרה היה אח של תלמה. שבו הוא מבקש מהורים שיפסיקו לשלוח רוגות וממתקים, שלח תחתונים וגופיות, יקר להם שם, אין להם מה להחליף. ואז תלמה על בסיס הגלויה הזאת כתבה את השיר. לא יודע כמה אנשים יודעים, אבל קובי אושרת הוא במקור יעקב ונטורה, בן להורים שעלו מסלוניקי, ויש הרבה מוזיקה בבית, שני ההורים שלך ניגנו מנדולינה, אני יודע. אבל לא מוצאים מוטיבים של מוזיקה יוונית בשירים שלך. כי א', לא שמענו בבית מוזיקה יוונית. משום ההורים שלי, אבא שלי עלה כבר בגיל 4. זאת אומרת, הוא בעצם... לפני המלחמה חשוב לומר. ולפני המלחמה. בשנת 1924 הוא כבר היה בארץ. ואימא שלי הגיעה בשנת 1933, גם כן כאישה מאוד צעירה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, ואני לא חושב שהם הצליחו לספוג מספיק מוזיקה כדי שהם ינגנו אותה בבית כשאני הייתי אלו. אז אני לא שמעתי אף פעם מוזיקה יוונית, פעמים היחידות ששמעתי יוונית זה כשהם לא רוצו שאני אבין על מה הם מדברים, אז הם עברו ליוונית. אני לא מדבר מילה יוונית, אבל ברבות הימים, כשעשיתי את התוכנית האחרונה של הגשש, כתבתי עם יוסי בנה שיר שנקרא מאז מקדם מעולם, הוא לא כל כך שיר מוכר כי רשע זיכרונו לברכה, לא נתן לשירים של הגשש להתנגן ברדיו, הוא אמר, מי שרוצה לשמוע את הגשש, שיתנה כרטיס ויבוא לאולם. אז אם היא כך, בגלל זה השירים לא היו מפורסמים, אבל זה שיר נהדר, ואז פתאום יצא לי שיר יווני אסלי, מה שנקרא, בכל זאת היה לי שם איזה גנים, ויוסי בנה כל כך התלהב שהוא רצה גם להקליט את זה בעצמו, אבל לא הספיק. יעקב ונטורה, איך הופך לקובי אושרת? סיפור פשוט, אתה יודע, ניסיתי לאשתי הראשונה, עברנו לגור בקיבוץ, קיבוץ שהייתי בת קיבוץ, ובקיבוץ לא מקובל שיש שירים, מילים, שמות לועזיים, כולם מעברתיים, ובסביבת הקיבוץ היה דואר נע אושרת, ואושרת צחן מיני, כי ונצ'ר, ונטורה, ונצ'ר זה אושר, וככה זה קרה. כן, יש איזה כוכב טרנס בינלאומי שיחזיר את השם ונטורה, אולי שמעת עליו. אייס ונטורה. נכון. כן. הוא הצליח מאוד. כרגע הוא גם יושב בבית בשוויץ, אבל הוא הצליח מאוד, כן. שידוע כבן שלך, יוני אושרת. נכון. כן, אז המוזיקה כנראה כן עוברת בגנים ובהשפעה. שהיא נקראת שרון פרבר, והיא היום אחת מחמש אנשים היחידות בתעשיית הכתיבת מוזיקה לסרטים בהוליווד. שרון עובר בגנים. עכשיו, השותפה שלך לחיים כבר מעל 40 שנה, עד אהובתך, היא גם המנהלת שלך. יש משהו מיוחד בלעבוד עם מי שאתה חולק איתו את החיים? למעשה, כל חיי לא היה לי, אני לא הבנתי בסוכנים. עשיתי את הכל באופן עצמאי. המנהלה היא הייתה בעסקי האופנה, היה לה בוטיק 35 שנה בכיכר המדינה, שהיא הייתה מייבאת מותגים מחו"ל. הראשונה שעשתה את זה בארץ, וברגע שהיא סגרה את הבוטיק, אמרתי לה, את יודעת מה, עכשיו, בבקשה, הגיע הזמן, תנהלי אותי, כי אין מישהו שאני יכול לסמוך עליו יותר ממנה. לימדתי אותה את המקצוע, היא למדה את זה בזזות מהירה, ועושה את העבודה נדר. יופי, יופי. אז אני מאוד מקווה ששערי אולמות המופעים, או גני המופעים, או בכל דרך שיפתחו,
ויאפשרו למוכשרים כמוך לעשות לנו טוב על הנשמה. ומה נאחל לך? קודם כל בריאות. אני הבנתי בשנה האחרונה שזה הדבר המכריע ביותר בחיים שלך. כן, זה הסוג של בסיס. כולנו לוקחים את הבריאות שלנו באופן מובן כמובן מאליו. זה ממש לא נכון. אתה כל יום יכול להתהפך עליך משהו, פתאום תמצא את עצמך מנוטרל מהחיים לחלוטין, וחס וחלילה גם יכול לקרות דבר לא טוב, ואני היה לי מזל גדול ויצאתי מזה טוב, ואני יודע להעריך את זה מאוד ושומר על עצמי. ואתה איש שבאמת כבר שנים שומר על עצמך, אתה עושה הרבה הרבה ספורט למי שלא יודע. נכון, גם עכשיו. יופי. אז טוב, פדרר כנראה יכול להיות רגוע, כי אתה טניסאי חובב, אבל קובי, נאחל לך המון בריאות, יצירה פוריה גם בהמשך, כי כישרון לא עובד, לא עובד באלף כמובן, ועובד בעין, ושנצא כולנו מחוזקים מהמשבר הזה, כי ישראל צריכה תרבות, ובלי תרבות זה לא אותו דבר. יש לך למי שצריך להזין לזה. אני מאוד מקווה. יופי קובי, נעמת לי מאוד, ונתראה בהמשך, להתראות.